שאלה מספר 9, כאן דוקטור דרימר שוב. מה אתם רוצים מהחיים? אז כולנו רוצים מהחיים, כולנו דורשים מהחיים, כולנו יש לנו שאיפות בחיים. השאלה אבל, שאולי הרופא שלכם לא שואל אתכם, וזה מוזר, מה אתם מוכנים לתרום לחיים? האם אתם תורמים לחיים? האם אתם מתנדבים? האם אתם מעניקים? האם אתם תורמים משהו מעצמכם לחיים? ודרך זאת לקבל גם מהחיים. זאת נקודה מאוד חשובה. הרבה מאיתנו כל הזמן דורשים, רוצים, עם שאיפות אדירות. אבל אם אנחנו גם לא נותנים ולא תורמים, רוחנו, נפשנו, לא מוזנת בצורה שהם היו רוצים להיות. אז תתרמו, תעזרו. תהיו אלה שנותנים ומעניקים. זה גם יעניק לכם הרבה ויתרום מאוד מאוד לבריאות שלכם. תודה.